ערב יום הכיפורים וכל הארץ סליחות, בין האירועים הרבים גם סליחות עם סוג של טוויסט. זמרים פופולריים על במה אחת עם הרב עובדיה יוסף. הכתבה של לירן דנש וסיוון רהב מאיר. יממה ליום הכיפורים, מאות אירועי סליחות, לימוד והכנה, הנה שני אירועי ענק יוצאי דופן בנוף. אלפי בני נוער הגיעו אמש מכל רחבי הארץ לבריכת הסולטן בירושלים. הבמה הזו כבר ראתה הרבה כוכבים, אבל עד אמש מעולם לא הופיעו עליה בערב אחד, הרב עובדיה יוסף עם קובי אפללו ואביתר בנאי. זכינו היום למתנה נפלאה ביותר, מורנו הרב עובדיה יוסף שליטה. 7,000 צעירים האזינו, 7,000 סלולרים צילמו, מי שאיתה אוזן וחיפש אמירה עסיסית או חדשותית, שמע רק דרשת חיזוק לערב יום כיפור. כל העושה מצווה אחת, כדרוך פלקית אחד. מסתר מלאך, מה המצווה? ועומד לפני כסי הכבוד, לפני הקדוש ברוך הוא. ברבונו של העולם, אני נבראתי מאיש קנוני, אני מבקש שזכות רחים עליו. תודה רבה, חיים טובים. תזכו לי שנים רבות, נעמוד לכבוד, תתאימו, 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 חיים טובים. בשלום ובשלווה ובשמחה, מה שהיה. לא ברור מתי אי פעם ראתה ירושלים ערב סליחות עם להיטי גלגלת, לעתים הטקסטים העתיקים והחדשים נשמעו דומים למדי. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוכב בבטן ומעד שעליהם רואים. הרב עובדיה יוסף לא נשאר לשמוע את בנאי ואפללו, מיד נבין למה. מפגשים כאן, באצטדיון רמת גן. כבר שבועות שהפרומו הזה רץ ברשת. ערוץ הטלוויזיה הידברות ביקש להחליף את האוהדים, שבדרך כלל ממלאים את היציעים האלה, באוהדות. כינוס שלא פחות מ-40 אלף נשים. אתמול בערב הן אכן צבעו על הדלתות, מילאו את האצטדיון הלאומי בערב של שירים, דרשות ונאומים. איך הילדים מחכים שהאימא תעמוד בפינה של הדלקת נרות? הם רואים את האימא מזילת דמעות ומתפללת להשם יתברך. וגם קצת תוכן שיווקי. ארגון הידברות מזמין אתכן להיות שותפות בסיכוי הרבים העולמי בסך 60 שקלים בחודש בלבד למשך שנה. כל שותפה תקבל לביתה את סט הסוהר המפואר. לאייל גולן שרץ בין הבמות ביום העצמאות יש ממי ללמוד. שעה בלבד אחרי בריכת הסולטן, אורח הכבוד הגיע לאצטדיון רמת גן, ובן 91 לא מרבה לצאת מהבית בגלל מצבו הבריאותי. המדיניות שונה רק בשבוע הזה של 10 ימי תשובה. כל שני ורבות, נעמור לצבות, תכתבו ותחתבו, ספר חיים טובים, לכן ירצון ולמר אמן. הרב חזר אחרי חצות לביתו בירושלים, 7,000 בני נוער ו-40 אלף נשים חזרו הביתה לכל רחבי הארץ. ברמת גן אמרו אתמול המארגנים בסיום הערב, הפעם האצטדיון הלאומי הוא רק ההכנה לגמר הגדול והחשוב באמת, יום כיפור. כן, והנה עוד משהו שיעניין אתכם.